משחק הכנה נוסף לקראת החזרה לשגרה, לקראת חזרת ליגת העל. סקציה נס ציונה עירכה בית סטדיון בנס ציונה את הפועל תל אביב, ובדקה השביעית רז שטיין מקביע את הכדור ושטרחמן. וה-1-0 לנס ציונה, ציונה שנמצאת במקום הלפני האחרון בליגה, ושהעניינים יחזרו תילחם נגד הירידה. כאן מובילה יציאה לא טובה של ינקו שפתח בין הקורות אצל קלינגר, ליאור זאדה והקבוצה שלו טעו, אבל רואטנג נעצר את גלאזר, הטעות של דוטרי. הפועל תל אביב בשני משחקי הכנה שלה סיימה ב-0-0 מול בני יהודה, וגבר 3-0 על אשקלון. כאן מייקל עולה שכבש במשחק הזה עם ביתה חלשה שוב לידיו של גלאזר. חום ותנאים לא פשוטים, אבל הקבוצות שיחקו סך הכל משחק לא רע בהתאם לתנאים. הנוסף של שטרחמן פספסה את המסגרת. מחצית שנייה, פירסמן נכנס, כדור נהדר לבור של בוזגלו שמופל, ריין שרייבר מחליט שההפלה הייתה בתוך הרחבה. לא בטוח שהוא צודק, אבל כולם צריכים להסיר חלודה, גם אנחנו, גם השחקנים, גם השופטים. ובוזגלו ניגש לביתה, מכניע את זלמנוביץ', 1-1. בוזגלו גם הוא חוזר לחושר. סיונה שיחקה במחצית השנייה עם לעומת צעירים מקבוצת הנוער שלה, וכאן הצעירה של ג'ירפי שמנע ממש בדקה 88 מנס ציונה לנצח את המשחק. סך הכל עוד צעד קטן וחשוב לקראת החזרה לשגרה בשבוע הבא נגד הבורסה שלנו חוזרת. 1-1 בין הפועל תל אביב לנס ציונה.